שלום לכולם, זה חלק ב' להכין את הצמיד הזה שממש מגניב. אם אתם רוצים להכין את הצמיד ועוד לא הגעתם לנקודה הזאת, אז לכו ותצפו בחלק א' ואז תחזרו לנקודה הזאת. טוב, אנחנו בדיוק שמנו את הקפנט ועכשיו נתחיל ללפף. ניכנס עם המסרגה בתוך הקפנט ובגומיות הירוקות ונלפף רק את הגומייה שהכי למטה. אם הקפנט עף אז זה בסדר, אתם יכולים פשוט להחזיר אותו ולסדר. נכנסים בגומיות הירוקות, מלפפים רק את הגומייה שהכי למטה, השחורה, או בצבע שאתם בחרתם מהמסגרת, ומלפפים את זה לאורך כל הצמיד, לאורך כל הלום. אם זה נתפס לכם ולא משתחרר, אתם יכולים להיכנס ולעשות ככה ולשחרר את זה, או שאתם יכולים פשוט להשאיר את זה ככה. אני אשאיר את זה ככה כי אחרי שמורידים את זה מהלום לא באמת רואים הבדלים, זה לא באמת משנה. אז נכנסים בירוק, מלפפים את הגומייה שלמטה, נכנסים בירוק, מלפפים את הגומייה שלמטה, נכנסים בירוק, מלפפים את הגומייה שלמטה, מלפפים את הירוק, מזיזים את הירוק, מלפפים את הגומייה השחורה שהכי למטה. שנייה, יש שם גומייה שאני לא מצליח להזיז. אוקיי, הנה. להזיז להכי למטה. להיכנס פה וללפף את הגומייה שהכי למטה, שחורה בצבע של המסגרת, ללפף את הגומייה שהכי למטה, להזיז את הירוק, ללפף, עד פה, להזיז את הירוק, ללפף, להזיז את הירוק, ללפף, להזיז את הירוק, ללפף, להזיז את הירוק, ללפף, פה אין כל כך מה להזיז, וגם פה אין כל כך מה להזיז. ופשוט מלפפים את הגומייה האחרונה. עכשיו ניכנס פה בין כל הגומיות. ניקח גומייה בצבע של המסגרת, ככה למסרגה, ונכניס בין כל הגומיות. עכשיו ניקח ונוריד את זה מהלום. ניקח קצת זמן, לא כזה פשוט להוריד את זה מהלום כי זה מלא גומיות וזה פתוח בטירוף, אז
קשה להוריד את זה. אוקיי. עכשיו. זה מה שיוצא. כמובן שצריך לסדר את זה עוד קצת בשביל שזה יגיע למצב של אלו. זה שצריך לחכות עם הזמן, זה פשוט נהיה יותר הגומיות מתכווצות. טוב, אז עכשיו נסגור את הצמיד. אוקיי, ניקח את כל הגומיות פה, או שאפשר לחבר. ניקח סי-קליפ. רגע. ניקח סי-קליפ, או שנחבר אותו. עכשיו, יש שתי אפשרויות לסגור. או שלחבר את הסי-קליפ לכל 4 הגומיות ביחד, או 2-2. אני אעשה 2-2, זה הרבה יותר טוב. אז לוקחים את הסי-קליפ, שנייה, שמים על 2 אצבעות, לוקחים את הסי-קליפ, את הסוגר, אוקיי, מכניסים לזה ככה. עכשיו ניקח את 2 הגומיות האלה, נהפוך את זה, ניקח את הסי-קליפ, רגע, פוקוס, ניקח את הסי-קליפ ונכניס פה, ככה. טוב, אז זה הצמיד. יש לי אותו פעמיים באותם צבעים ובצבע אחר. רציתי להכין אותו פעמיים באותו צבע כי חשבתי שזה יהיה מגניב ככה. אז זה היה חלק ב'. תעשו לייק, תגיבו, תשתפו, ומקווה שאהבתם. ביי.